סימנה טובה, שבת, אנחנו נתחיל ספר בראשית. מה רבו צפוניו ומטמוניו של ספר קדוש זה? ספר התורה כולה, תחילתה ועד סופה. עכשיו יצאנו משמחת תורה, ואנחנו הולכים משמחה לשמחה. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אנחנו סיימנו את התורה ומיד מתחילים אותה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כך התורה מתחילה. ידוע שכך כתבו גם חכמי הקבלה, שכל התורה כולה רמוזה בפסוק ראשון. לכן יש בפסוק ראשון, נתבונן שבע תיבות. כך אומר הזוהר הקדוש. שבע תיבות כנגד שבעת קני המנורה, שהם כנגד שבעת ימי השבוע, וכל השביעיות, כמו שמתואר באריכות, בעיקר בספר פרקי דרבי אלעזר. כל פסוק ראשון, כל הפסוק הראשון, הוא יש בו 28 אותיות כמניין כוח, זה שם הוויה מלא ומלא דבר. ומלא שם הוויה פשוט, ארבע, מלא עשר, ומלא דמלא, יוצא 28 אותיות. ובהם ברא את העולם. וכל הפסוק הראשון תלוי בעוד בית, שהיא כמין בית, לכן היא בית גדולה. זוהר הקדוש אומר על האות הזאת, בראשית בית נקודה בהחלה. נקודה בהיכל של עוד בית. מה כוונת הזוהר פה? ביארו, מה שגם בגמרא אמרו, ראשית חוכמה יראת אדוני. שכל טוב לכל נושאים, תהילתו עומדת לעד. אם יש יראה, יש חוכמה. כלומר, בראשית, זה עוד בית, זה החוכמה. אבל יש בתוך הבית נקודה. אז הבית היא מורה בצורת בית. כלומר, העולם הזה זה בחינת בית. אנחנו גרים פה, אוכלים, שותים, הולכים בתי הכנסת, בתי מדרש, שומעים דברי תורה. זה בחינת בית. שהקדוש ברוך הוא בנה לנו עולם כזה יפה, שמיים וארץ. כל התיאור שיש לנו כאן בספר בראשית, הפלא ופלא, בעיקר ששת ימים שעשה את השמיים ואת הארץ. אבל הכל תלוי בעוד בית. בית זה מראה על הבינה. ועוד בתוך הבית יש נקודה, זה אות יוד, כמו אות יוד. הנקודה הזאת זה חוכמה. לומר שאני צריך קודם לבנות את עצמי, לבנות לי בית של יראת שמיים, זה הבית, זה העולם, ואז אני אכניס שם בפנים את היוד הזאת, זה את החוכמה, כלומר את כל התורה כולה, שאדם יכול ללמוד 120 שנה, עם כל פרטיה ודקדוקיה ופסוקיה, והחוכמה העצומה שיש בתורה, הכל באות יוד אחת, נקודה אחת קטנה. לכן אמר הזוהר, בראשית בית נקודה בהיכלה. זה ידוע מה שהגמרא אומרת, מכריז רבי ינאי, חבל על דעית לדרתה ותרעה לדרתה לעביד. זאת אומרת, אדם צריך בית, הוא צריך שער. השער זה יראת השם. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. ולכן תחילת התורה בבית, שהיא אות שמראה שער, זה בחינת שער גם, צורת שער, ואז בתוכה יבוא החוכמה. כלומר, אם יש לאדם יראת שמיים, יש לו אמונה, יכול ללמוד תורה. ויכול גם ללמד תורה, כשיש בו יראת השם. אבל אם אין בו יראת השם, לא שווה מאומה. שום דבר. אותו הדבר התלמיד.
גמרא אמרה, כל המלמד תלמיד שאינו הגון, כאילו זורק אבן למרקוליס. מרקוליס זה היה עבודה זרה, שזורקים עליה אבנים. שנאמר, צרור אבן במרגמה, כן הנותן לכסיל כבוד. ואין כבוד אל התורה, שנאמר כבוד חכמים ינחלו. עוד רמז יש באות בית, מלאה רמזים, הפסוק הזה, או מה שהרב חידה עשה שם, ועוד רבן יוסף חיים, וכל המפרשים, כל המפרשים. עשו שם שחו בים הרמז, אבל הרמז הוא כולו רמזים עצומים שמחדירים באדם מראת השם. הרמז הוא שאות ב', איפה אות א'? לא התחיל באלף. את האלף נשארה לעולם הבא, לעתיד לבוא. כלומר, כשיהיה תחיית המתים, ואז הקדוש ברוך הוא ילמד אותנו תורה, נשמע תורה מפיו, כמו שכתוב בפסוק, ולא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. נלמד תורה מפי הגבורה, ונשמע תורה מפיו, היא תהיה תורה דאצילות. אבל התורה שלנו היא תורה דבריאה. מתחיל בעוד בית. ויש בזה עוד עריכות בנדר בהזדמנויות אחרות, בשיעורים אחרים. אם ירצה השם, נבאר אותם קצת יותר בהרחבה, כדי להבין את הנושא. אבל כאן אני רוצה להתמקד בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אז יש על זה במדרש ראש דברך אמת. ראש דברך אמת, וכתוב, נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. ראש דברך אמת, נניח את זה תכף, צריך לבאר אותו בלי נדר. אבל נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, כלומר, התורה מתחילה בנר, אור, היא בחינת אור. מה זה ראש דברך האמת? גאון מווילנה, עליו השלום, אומר, אם תסתכל, הפסוק הראשון של בראשית הוא שבע תיבות, כנגד שבעת קני המנורה. אחרי בראשית יבוא לנו ספר שמות. ספר שמות, אם נספור את המילים בפסוק, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, 11. מה 11 הזה? 11 כפתורים היה במנורה שבבית המקדש. הרב ויקרא אל משה, ודבר אדוני אליו מאוהל מועד למור. 9 תיבות. ויקרא מתחיל בתשע תיבות. 9 תיבות בא להגיד לך מספר הפרחים שהיה במנורה, וכל קנה היה פרח, בקנה האמצעי היו 3. אז ביחד זה 9. אז זה 9 פרחים שהיה במנורה. בוא נמשיך הלאה. ודבר לנו עם משה במדבר סיני, בועל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, יצאתם מארץ מצרים למור. זה חומש במדבר, מתחיל בפסוק שהזכרתי אותו. חומש במדבר בא להגיד לך, יש שם בדיוק עם מספור 17 תיבות. 17 תיבות זה גובה המנורה עד הקנה, עד הבזיך, הבזיך שהכלי שמונח בו השמן, 17 טפחים. אם הבזיך הזה, זה היה 18. זה קומת האדם. אדם רגיל, בינוני, יותר נכון בינוני, ממוצע, קומתו 18 טפחים. אחר כך נמשיך הלאה, זה הפסוק הכי ארוך בחומש דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל,
בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול, סוף, בן, פרן ובן, תופל, ולבן, וחצרות, ודי, זהב. 22 תיבות. 22 תיבות זה כנגד 22 גביעים שהיה במנורה. כמו שהגמרא מנתה אותם. 22 גביעים היה בסך הכל במנורה. אז נמצא שכל התחלת התורה היא רומזת למנורה. מה זה המנורה? שוב, המנורה מביאה יראת שמיים. כי מי שהיה מסתכל במנורה בבית המקדש, היה רואה את האור של בית המקדש, היה מקבל יראת השם. וזה, אתה רואה שכל אדם שיש בו יראת שמיים, הגמרא אומרת, פניו מאירים. אתה רואה אור על פניו. אור השכינה שורה על פניו. לומר לך שתחילת התורה צריך יראת השם. הגאון מווילנה גם כן יש לו רמז בראשית, בר אשית, זה האותיות. יש בזוהר הקדוש 70 פירושים בתיקונים. בראשית, ירא שבת, ירא בושת ועוד, חלקו את התיבה לכמה אופנים. רבי שמעון בר יוחאי חילק, מחילה. אז הגאון מווילנה כותב, בראשית, בית זה ביטחון. מה זה ביטחון? לא מה שיש לנו היום, שר הביטחון או ראש הממשלה, החלופי, הזמני, או לעתיד. אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, אומר לעתיד. ביטחון זה לבטוח בשם יתברך. לא דואג. יש לו ביטחון מושלם בקדוש ברוך הוא, והוא בטוח בשם יתברך שיש לו איזה בעיות, יפתור לו אותם. סובל מאיזה חולי, מאיזה כאב, בוטח בשם. והבוטח באדוני, חסד לסובבנו. זה דבר ראשון אני צריך בחיים. ביטחון. שאתה בוטח בו. ואת כל הדאגות שלך, שלך על האדוני יהבך, והוא יכלכלך. רש רצון. רצון זה נעימות. שלא יכעסן, לא קפדן. לא רגזן, אלא רצון. תמיד יהיה מרוצה. זה שעת רצון, כמו שאנחנו אומרים. א', יש שתי גרסאות. יש אמרו אמונה, יש אמרו אמת. מה ההבדל בין אמונה לביטחון? אמונה, כולנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מצוי, והקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. אבל ביטחון זה מדרגה יותר גבוהה. אני יכול להאמין בשם, אבל לא תמיד אני מגיע למצב של ביטחון מלא. שזה דאגה וזה מטריד אותי. אתה לא בסדר. אתה לא בוטח בשם מספיק. אם תפתח בו, ברוך הגבר, אשר יבטח באדוני, והיה אדוני מבטחו. הכל יהיה בסדר. אמונה זה עצם האמונה בתורה שהיא מהשמיים, בקדוש ברוך הוא שהוא ברא שמיים וארץ, כמו יוד ג' עיקרי אמונה. אחר כך יש שין, שין שלום, שיהיה בשלום עם קרוביו, עם אוהביו, עם מכיריו, וכן הלאה, הרב עם התלמידים, התלמידים עם הרב, וכן שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, גם שלום בגופו. כמו שאמר דוד המלך, אין שלום בעצמיים מפני חטאתי. אומר הזוהר, כשיש בגוף ארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר. אש זה חום, חום טבעי שיש לגוף. 37.5. 37, 36.5. זה החום, זה האש. אחר כך יש רוח. זה חמצן. הלב עובד על חמצן, המוח על חמצן, המעיים על חמצן, מערכת העיכול, מערכת הדם, כלי הדם, הכל עובד על חמצן. כבד על חמצן. הרגליים הולכות על חמצן. לכן תראה, מי שהולך הרבה צריך לשתות, כדי
שהמים האלה הופכים להיות חמצן בגוף, זה רוח. מים זה נוזלים, שיש בגוף נוזלים, 70% מהגוף זה נוזלים. ועפר זה החומר העכור שהגוף עשוי ממנו. ויש איזון בין האש, אומר הזוהר, בין האש לרוח, למים ולעפר. ואם חס ושלום האיזון הזה מופר, האיש חולה, מותר על ערש דווי, וחייב בסכנה. לכן צריך להתפלל על שלום. יוד זה יראה, יראת שמיים, שהזכרנו. ואחר כך תף, תורה, כל זה טוב אם יש תורה. אבל אם אין תורה, אין שום דבר. לא קנה כלום. אז זה בראשית בא לרמז על כל זה. טוב, לא נאריך יותר מדי, כי יש פה עוד הרבה דברים לבאר ולהסביר. רק אזכיר עוד פרט אחד, כפרט קטן. פרט אחד, ידוע שהאותיות ירדו מהר סיני. מה פירוש האותיות ירדו מהר סיני? לא היה לנו בהתחלה כתב שלנו, כתב יהודי שלנו, אלא עד שירד הספר תורה, ירד מהשמיים. בספר תורה כתוב בכבית אותיות, 22 אותיות התורה, יש לנו גם מנצפח. כבית אותיות הוא מנצפח, ביחד זה כבזיים. אבל הם 22 אותיות, עיקרם. ה-22 אותיות האלה, הן מסודרות לפי סדר ויש להם שמות. השמות שלהם ירדו מהר סיני. אתה אומר א', מי אמר לך שזה א', ל', פ', א', משה רבנו. ב', בית יוד תף, גימל, גימל יוד מם למד, דלת, כמו דלת, וכאן זה הדרך. זה השמות של האותיות. שמות של האותיות, אם מסתכל, התורה מתחילה בעוד בית, בראשית. בית, בית, בית יוד תף. מה עניין דווקא בבית יש בית יוד תף, ובבית התחיל את התורה. אם נתבונן, נחפש בכל ה... כבית אותיות, יש רק עוד שתי אותיות שיש להם יוטה. תת וחת. בית, תת, חת, בתה, בה, לבעלה. זה סימן. בית, תת, חת, ואילו השאר לא תמצא יוטה. יוטה מה זה? 410. 410 כמיין קדוש. אנחנו עושים קדושה, קדוש, קדוש, קדוש. זה שלוש קדושות. כמו שהזוהר אומר, ספר תורה קודש, ונרתקו קודש, והיכל קדוש. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 השם צבאות מלוכו לארץ כבודו. אז זה תו בא לרמוז במילויו, יות תו, יש שם קדוש. יש גם בברכת הלבנה, שאנחנו נעשה בברכת הלבנה, עוד מעט אוכדות חשבן בא עלינו לטובה, שבת שבת מברכים. אז בקראת הלבנה, קפצים דלגים שלוש דילוגים, גם כן, כנגד שלוש קדושות. באדם יש נפש, רוח, נשמה, זה גם כן שלוש. באדם יש הרגליים באזור הבטן, החזה, ששם יש את הלב, הריאות והזרועות, ויש את הראש, זה שלוש בחינות, שלוש מדרגות. הכל מחולק לשלושה, יש שלוש קדושות. צריך לשמור על קדושת הגוף, שהגוף יהיה קדוש, ולא יחלל את הקדושה שלו. אז זה שלוש קדושות. יש מעשה גם בגמרא, מובא בירושלמי, אבל זה גם מופיע במדרש איכה. שמעשה היה באחד שנסע מירושלים לרומא. וביקש אכסניה, היה שם חדר, נתן לו בעל אכסניה. חדר טוב, יפה, מרווח, מואר, תן לו אותו. עכשיו שם, והנה, פתאום באו בהפתעה חברים של זה, הבעל הבית, בעל המלון, ואמרו לו, אנחנו רוצים הלילה לאכול ולשתות, להשתכר. תן לנו את החדר שלך. אמר לו, החדר הוא היום מוזכר לאיזה יהודי. הוא אומר, מה יהודי? תוציא אותו, גרש אותו מכאן. מפה לשם, הלך, הגש ליהודי, אמר לו, תשמע יהודי.
בעלה בעלי לה, היינו בתחבולה. אמר לו, תראה, פה נהוג, מי שנכנס לישון לפני השינה, צריך לקפץ שלוש קפיצות. אחרי זה נותנים לו לישון. אתה עלינו לא תישן ותקפוץ שלוש קפיצות. אמר לו היהודי, טוב מאוד אמרת, אבל אני צריך הדגמה. מישהו שידגים לי איך קופצים. תעשה לי הדגמה. מה עשה הגוי הזה? עמד ליד היהודי, קפץ, הגיע לאמצע החדר. קפיצה שנייה לשער של החדר, קפיצה שלישית החוצה. זה מה עשה היהודי, טרק עליו את הדלת ונעל אותה. אמר לו, הלו, תפתח, מה אתה עושה? אמר לו, מה שאתה רצית לעשות לי, עשיתי לך. השואל רבני יוסף, האם מה המדרש בא לספר לנו סיפורים, או מילתא דבדיחותא, אלא בא להגיד לך שהיהודי הוא קדוש משלוש כיוונים. מה הם? בית, חט וטט. ונבהר אותם בקצרה. בית, יש לו אבא ואמא. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. צריכים להתנהג בקדושה, בטהרה, בכבוד, בדרך ארץ, על פי התורה הקדושה, אז הילדים יוצאים קדושים. זה בית. אחר כך יש תת. תת, גם כשמה קדוש, זה תשעה ירחי לידה. תשעת חודשי ההיריון, אישה צריכה לשמור עצמה מכעס, מהקפדה, ממריבות, מכל מיני מאכלים לא טובים. גמרא בכתובות יש רשימה, של מיני ירקות ופירות שטוב שהאישה בהיריון תאכל מהם, כמו מובא שם על האתרוג, כמה שבחים. והיה המלך, שם הגמרא אומרת, שהאכיל את אשתו אתרוגים בהיריון, ואחר כך נולדה לו בת, והבת הייתה ריחנית, מריח בה כמו אתרוג. היה מושיב אותה בחיקו ומריח אותה באמצע הסעודה והיה נהנה. אז אם כן, זה תשעה חודשי ההיריון, מאוד חשובים שהוולד יצא צדיק, חסיד, זריז, חכם, ירא אלוקים, בעל מידות טובות, רגוע. וכן אחרי זה יש חטא. מה זה חטא? שמונת ימי מילה. שמונת ימי מילה, היום לצערנו בעוונותיו הרבים. עושים ברית יצחק ויש שם לימוד, ספר כזה קטן ברית עולם, לוקחים אותו, ואחד אומר, איפה אתה? אתה תלמד מההתחלה עד דף ד', אתה מדף ד' עד דף ח', אתה מח' עד י' ב', אתה מי' ב' עד זה, תררם למד ד', שלום. אחרי 10 דקות עושים צחוק מהלימוד. לכן הילדים יוצאים אחר כך ככה וככה. למה? לא לומדים. אנחנו מקפידים שנולדים הבנים, נולדים הנכדים שיחיו, אנחנו יושבים, לומדים את כל הסדר, דף, דף, ולפעמים מבארים איזה דברים, קוראים אותו אחד אחרי השני, כל אחד קורא את דף אחד, לוקח שעה, שעה ועשר דקות, לא יותר. מספיקים ועוד הלילה לפניך. אמרתי לאחד, הוא פעם הלך חילק את הלימוד, אמרתי לו, לא יופי, אחרי זה הביאו רבע עוף, אמרתי לו, סליחה רגע, את הרבע עוף תחלק, בקור יש פה 20 איש, כל אחד חתיכה. מה, חילקת את הלימוד, תחלק גם את האוכל. לא, הוא צריך לאכול. אוכל, הוא צריך לאכול מלא. אבל לימוד תורה, שלה בלה, לכן יוצאים ילדים אחר כך. הרי הלימוד הזה שלומדים בלילה הזאת, שלפני הברית, מה כותבים על זה גדולי ישראל, והרב חידה כותב, שיבא לצדיק וחסיד ושומר בריתו. ועוד יותר, הגאון יעבץ, שהיה גדול רבני אשכנז בדורו, כותב, ומה טוב ויקר בעיניי מנהג הספרדים בארץ ישראל, מדבר על לפני 250 שנה, שנוהגים כל 8 ימי המילה, כל 8 הלילות, כל לילה באים, לומדים, שעתיים, 2 שעות לומדים, תורה, להצלחת הילד, ובלילה האחרונה, כל הלילה. ואז יוצא ילד גדול בתורה, גאון ועצום, כי ההורים השקיעו בו. זה החטא. אז אלה השלושה דברים שהם כנגד קדוש. קדוש, קדוש, קדוש. ההורים, אחר כך ההיריון, אחר כך 8 ימי עד המילה. שיהיו לילות כולם מלאים תורה
ויראת שמיים, כדי שהילד יהיה צדיק וחסיד בעזרת השם. עוד יש לנו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר קודש ישראל אדוני, ראשית תבואתו. וכן, התורה נקראת ראשית, אדוני קנני ראשית דרכו קדם מפעליו מאז. כך אומר שלמה המלך בספר משנה. אז זה ראשית, כמה היא חשובה הבראשית. עוד אמר שמה, ראשית חוכמה יראת השם. אז זה אמרנו כבר. אחר כך, ברא. מה זה ברא? ברא, יש לו שלוש משמעויות. מילה ברא. אנחנו צריכים שלושה דברים בחיים, בעולם הזה. בני, חיה ומזונה. אז ברא כמו בר, בר יוחאי, בן, שיהיה לו בן, ובן תמיד חכם, כמו רבי שמעון בר יוחאי, זה ברא. אחר כך, בני, חיה, זה ברא, לשון בריאות, בריאה. בריאות זה מהשורש המילה בריאה, ברא. שאדם נברא שלם, הוא נברא בריא. הוא צריך לשמור על הבריאות שלו, לא לקלקל אותה. אז זה ברא, חיים. אחר כך ברא, זה גם לשון בר ולחם ומזון. זה אוכל, צריך מזון, פרנסה. אז אלה, בני חיה ומזונה. מבראשית, מה צריך האדם? שלושה דברים. בני סמיכה, וחיה תווה, ומזונה רוויחה, מזונות ברווח. זה ברא. ראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. ואז אמר שמה אחר כך, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אז זה פירוש הפסוק שהזכרנו, פתח דבריך יאיר, לבין פתאים. פתח דבריך יאיר, כלומר, כל חמישה חומשי תורה, הפסוק הראשון שלהם, יאיר, מלשון יאירו שבעת הנרות, שייכים למנורה התאורה שהייתה בבית המקדש. אז זה סוד ראש דברך האמת לעולם כל משפט צדקך. עכשיו עוד ידוע שיש ויכוח, לא רק זה, גם במדרש, גם בגמרא, גם בזוהר, למה פתח בעוד בית? אז זה אומר ככה, הקדוש ברוך שברא לבריאות העולם, תחילה התחיל מאוד תף, הלך ברוורס, תשרק, תף, אמר רצונך, בא עוד תף, אמרה רצונך שתברא בית העולם, תף תחיה, אמר לה לא, תף זה גם להפך. בא עוד שין, אמר לה לא, שקר בסוף. הבא קוף, עוד רש, אמר לה ליד השין, הבא קוף, וכן זה הדרך. עד שהגיע לעוד בית, הגיע לעוד בית, אמר בית זה ברוך, אני אברא בו את העולם. בא עוד א' ואמרה, ואני מה איתי? אפילו לא שאלת אותי, לא ביקשת. אמר לה, אותך אני אשמור לעשרת הדיברות. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. עכשיו נשאלת השאלה, למה לא ברא באות א' וברא באות ב', דילג. אז ביארנו, זה ביאור לפי הקבלה שאמרו שא' זה עולם האצילות, זה לעתיד לבוא. אבל כעת ב', עולם הבריאה, זה התורה שלנו, ברוך אלוהינו. שבראנו לכבודו והבדלנו את הנשמות שלנו מעולם הבריאה וגם התורה משם שנאמר ונתן לנו תורת אמת והיה עולם נטע בתוכנו ושטח לבנו בתורתו ושים בלבנו אהבתו ויראתו. אגב רבנו חיים פלאצ'י כותב יזהר האדם בשלוש תחנות יש לו בבוקר בשחרית לבקש רחמים על בניו ועל נכדיו ונכדי נכדיו, שכולם יהיו יראי שמיים ותלמידי חכמים. אחד שאומר את ברכת התורה, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאינו, צאצאי עמך כל עמך בית ישראל, כולנו יודע שמך אבל לא עומדי תורתך לשמה. כוון שעד סוף כל הדורות, כל הזרע שלו יהיו קדושים ואף אחד מהם לא יעשה עבירה. ולא יבוא לידי בושה או כלימה, וזה יגרום לסבא או לסבא רבא בושה שם בעולם האמת. זה תחנה אחת. תחנה שנייה, אומר לפני שמה ישראל ושחרית,
אהבת עולם, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, תורה מצוות, חוקים, איך אינה בתורתך, דבק במצוותיך. לא נבוש ולא נקלם ולא נקשאל לעולם בית. מה זה לא נבוש ולא נקלם? הכוונה שאחרי גם האדם ש-120 שלו, שהוא עולה למעלה והשאיר צאצאים, נכדים ובני הנכדים ונכדי הנכדים, והם, אחד מהם יעשה עבירה, ואז מתבייש הסבא שמה למעלה, איזה צצה יש לו, אז מתפלל כבר עכשיו, לא נבוש. תחנה שלישית, פה, אחרי הוא בא לציון, ברוך אלוהים שברנו לכבודו, ודאי מה טועים, תענו תורת אמת, הוא יפתח לי בין תורתו, ושים בין מהבתו ויראתו, ונעשו צונו ולא שלם. לא נבוש, אני קלם מהעולם ועד. אז הוא מבקש שמה, שאנחנו לא נתבייש, בעולם הבא, כדי שיהיה לנו בנים ובני בנים וצאצאי צאצאים, כולם עובדי השם ולומדי התורה לשמה. אז עכשיו, למה התחילה בעוד ב'? אומר המהר"ל עליו השלום, מהר"ל עליו השלום, על המשנה באבות. מעשרות צייג לעושר. מה העניין של מעשר? הוא אומר, מעשר, אני מפריש מעשר. אני, יש לי נגיד, אדם עשה, נגיד עשה 4 מיליון, 5 מיליון, 6 מיליון, שיהיה ברכה. עשה בסוף 9 מיליון. בסדר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשאתה עושה 10, מעשר, תיתן לי. זה תחלק לעניים וצורכי צדקה. אז זה יגיע ל-10, איך כותבים 10? 9 עד 9 יש ספרות, מ-1 עד 9. תראה, אפילו היום בטלפונים יש 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אך יש כל מיני לחצנים. 9, אחרי 9 יבוא 0. מה זה? 1, 0. 10 זה 1, 0. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עשית 10? תוריד 1, תיתן לצדקה. הוא לא מוריד 1, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר. אל תוריד 1, לא, הוא לא יוריד, הקדוש ברוך הוא לוקח לו את ה-1, נשאר לו 0. אבל אם הוא נותן את ה-1 מעשר, אז הוא עולה ל-11. מגיע 12, עד מגיע עד 20. אחר כך מה-20 עוד פעם הוא מוציא מעשר מה-10 האחרונים, אז הוא מוציא מעשר, מגיע ל-30. וכן על זה הדרך. וילך האיש הלוך וגדול, ויפרוץ האיש מאוד. ואילו, עבודה רבה ועוד ועוד. אז זה סוד המעשרות. אבל אם נתבונן, אומר המהר"ל, אם היה התורה מתחיל באלף, אז יהיה לנו כל 3, למה כל דבר, מה עניין 3? כל דבר יש לו, אני אסביר את זה קצת יותר. למה אנחנו, קודם כל, יש לנו רק 9 ספרות. אין 10 ספרות. 9 ספרות. 10 זה כבר, אתה מדביק, עושה זוגי. 1 ו-0. 11 זה 2x1. 12, 1 ו-2. וכן הלאה, כל הספרות שאתה עושה, הכל זה יהיה לך זוגי. אבל עד הבודדים זה עד 9. עד 9. עד 9 אומר הקדוש ברוך הוא, למה זה 9? כי כל דבר יש לו, נגיד פה השולחן, יש לו תהילה, יש לו ראש, יש לו אמצע ויש לו סוף. וגם יש לו עוד דבר, זה באורך. מה עם הרוחב? הרוחב יש לו ראש תוך סוף. תוך זה האמצע, הדיבה שלו. גם הגוף של האדם, אם נתבונן, יש לו ראש, יש לו אמצע, זה הגוף, ויש את הרגליים. וגם בצד, וכל אחד יש לו 3. איך 3? ימין, שמאל ואמצע. ימין, בראש יש ימין, שמאל ואמצע, אוזן ימין, אוזן שמאל, ויש לך באמצע את המצח ואת האיברים שבאמצע, כמו פה וחותם וכדומה. אחר כך בגוף אותו דבר. ימין, שמאל ואמצע. ברגליים אותו דבר, ימין, שמאל ואמצע. 3 כפול 3, 9.
יוצא כל דבר בעולם, הוא יהיה תשע ספרות. זה הסוד של תשע. ואז אם אדם עושה כמו שצריך, יוצא, בוא ניקח את האותיות שברא השם את העולם. אם היה בורא את העולם באלף, אז היה צריך לקחת אלף בית גימל. אלף בית גימל, כמה זה יוצא ביחד? שש. אחר כך דלת היוו. דלת היוו, כמה זה יוצא ביחד? 15. אחד עוד חמש, שש. זין חטט, שזה שבע, שמונה, תשע, כמה זה יוצא ביחד? 20 ו... 20? שבע. נו, כמה אמרנו? א', ב', ג', ד', ה', ו'. עכשיו, ז', שבע, שמונה, זה 15, ואני אוסיף לו עוד תשע, זה יהיה 24. 2 ו-4, 6. הכל ילך לך שישיות. מה יש ב-6? אומר שש לא רצה הקדוש ברוך הוא. 6 זה שקר. למה 6 שקר? שין, קוף, רש, שין זה 300, קוף, 100, ורש, 200. תוריד את האפסים, יוצא לך 6. 3, 2 ו-1, 6. אז זה לא האמת, זה שקר. אבל אני רוצה שהעולם אמת, ראש דברך האמת, לכן תחיל בבית. איך? אתה עושה בית ג' ד' 2, 3 ו-4, כמה זה יוצא? 9. אחר, תמשיך ככה הלאה. 9, תמשיך. 2, 3, 4, אחר כך 5, 6, 7, גם כן. 5 ו-6, 11. ועוד 7, ועוד פעם, אני קצת עייף, אין דבר, דלת, ה' ו', דלת וו' זה 10, וה' זה 15. לא, אבל אמרנו שלא הולכים ככה, אלא הולכים בית ג' ד', בית ג' ד', ה' ו' ז', ה' ו' זה 11. וזן זה 18, 1 ו-8, 9. וכן הלאה, תמשיך עד שתגיע לסוף ותסיים באות שין. אז יצא לך תשעיות. מה יש במספר 9? יש דבר מדהים במספר 9. תבדוק את זה מבחינת... תכפיל את המספר 9 בכל ספרה שתהיה בעולם. תחבר אותה ותקבל 9 בסוף. למה זה אמת? 9 כפול 2, 18, כפול 3, 27, כפול 4, כמה זה יוצא? 36, 9, כפול 5, 45, 45, 9, כפול 6, 54. אותו הדבר, וכן הלאה, תכפיל את זה במאות ובכל מיני ספרות, איזה ספרות שאתה רוצה. תכפיל את המספר 9 בסוף, יוצא לך בסוף 9. תחבר את הכל, זה נשאר 9. הוא לא משתנה לעולם. אז לכן 9, ככה ביונתן אפשיץ כותב, הוא נקרא מספר קיומי, כי הוא קיים. והוא מורה על הקדוש ברוך הוא שאחד ושמו אחד. לכן זה הסוד של הפרשת מעשרות. לכן ברא את העולם, באות ב', וגם את התורה התחיל באות ב'. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה אותו סוד. מה יש לך להוסיף? אמת, אמת, זה גם כן א' מ' ת'. אותו הדבר, ולמה? כדי שיהיה אמת. א' מ' ת', א' מ' ת', יוצא 9, ואילו שקר יוצא 6. אז הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא רצה, שפת אמת תיקון לעד. ועד הרגיעה לשון שקר. השקר יש לו רק הרגיעה, רגע אחד. הוא לא קיים. הוא עומד על קרי התרנגולת. לכן התורה שלנו היא תיקרא תורת אמת. עוד אמר בפסוק, ונמשיך הלאה. אז ברא ביום הראשון אור וחושך, ביום השני אמר יהי רקיע, רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים.
הגמרא מפה דרשה שכמה קשה המחלוקת. ומה המחלוקת שהיא לשם שמיים? אז היא לא טובה, לא נאמר בה כי טוב. מחלוקת שהיא לשם שמיים על אחת כמה וכמה. מה זה לשם שמיים? איך היא העולם? היה הכל מים. צריך לקחת מים עליונים, זה השמיים, מים תחתונים, זה התהום. ובאמצע שם את הארץ. תולה ארץ על בלימה. אז הנה הארץ באמצע, היא נקודה מרכזית, וכל זאת ביום שני לא נאמר כתוב. אפילו שהיא לשם שמיים, עשה מחלוקת, זאת אומרת חילק את המים העליונים לבד, מים תחתונים לבד, ובאמצע יש את האדמה. לא טוב. זה עדיין לא נאמר שם כתוב. עד יבא יום שלישי, יבוא השלישי והחייה ביניהם, נעשה כתוב. אבל יש מאמר מאוד מדהים ביהי רקיע. גמרא במסרת חגיגה. אמר רב יהודה, אמר רב. אמר רב יהודה, אמר רב. היה הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. והעולם מרחיב והולך. זאת אומרת, הוא אמר יהי רקיע, אז הרקיע התחיל להיפרס. והרקיע התחיל להתארך. עד שגער בו, אמר לו, די, עצר. שזה גם בבטרת הגמרא הזאת. זה במסכת חגיגה. אז נמצא שעד היום העולם עומד בגלל הדיבור של הקדוש ברוך הוא. מדבר אדוני שמיים נעשו, ברוח פיו כל צבעם. ביומר, הכל ביומר. אז הוא אמר לעולם, אחרי אנחנו אומרים, ואל שדי, כשם שאמר לעולמו די, כך יאמר לצרותינו די. למה אמר די? שהוא ברא את השמש, השמש הגיעה לגודל הנוכחי שלה, והמשיכה, באה להמשיך, אמר לה, די. אז היא עמדה במקום. אתה ירח אותו דבר, אותו גודל, הגודל הזה הגיע לגודל הנוכחי. עכשיו, השמש ידוע שאם השמש הייתה קרובה יותר אלינו, אפילו במעט, יש הרי היום מדדו, זה מיליונים של שנות אור, אז מדדו, אם השמש הייתה קרובה קצת יותר לארץ, הייתה שורפת את הארץ. ואם הייתה מתרחקת קצת יותר, אפילו שהיא נוסעת במסלולים, אבל יש לה מסלול קבוע שבו היא הולכת 365 יום ורבע, ומקיפה את כל כדור הארץ. שסה היא ימות ההמה. אז היא, אם הייתה מתקרבת יותר, הייתה שורפת. הייתה מתרחקת, העולם היה נקפא. לכן, הם מחפשים חיים על המאדים, דברים בטלים, מוצאים כסף לחינם, כל מיני חיות את העניים ואת כל הנתקעים והמסכנים לדאוג להם, מבזבזים את הממון שלהם על הבלים. וזורקים את הכסף, מחפשים חיים על המאדים, חיים על כוכב שבתאי, פעם, כל פעם שם שיגעון אחר, הולכים למקום אחר. כבשו את הירח, אבל לא יכולים לגור שם. אמרו מזמן, יבנו שיקונים, זוכר שהייתי, ילד הייתי. אמרו, יבנו שיקונים, בא אחד למור אבי עליו השלום. אמר לו, מה דעתך, נבנה, אני אקנה שם, אזמין, עושים הרשמה. אמר לו, הרי קודם תכין הרשמה לעולם הבא, אחר כך תעשה בשביל לגור בירח. אז רצו לשכן את הירח. תשכן את הנגב, תשכן את הגליל, תשכן את כל ה... אדמות שיש לנו, את השטחים, יש איפה לשכן. קיצור הדברים, אז אמר להם יהי רקיע. אמר יהי רקיע, ואז נעמד הרקיע איפה שהוא עמד. ככה אומרת הגמרא במסכת חגיגה. ואז אומר, והיה הולך ומתרחב. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר אותו הדבר, האדם נתן לו שמיים וארץ. ואמר לו, הנה השמיים מעליך, נותנים לך טל, נותנים לך מטר, והנה הארץ פה למטה מצמיחה לך הכל, ואתה תיטע כרם ותבנה בית, ותעשה מה שתעשה, ותחיה כמו שצריך להיות.
זה הארץ. אחר כך אמר, והיה מרחיב והולך, זה מרחיב והולך, העולם היה מרחיב, אבל איפה עצר? גם כדור הארץ ראה את הים, הים הוא צבע תכלת. ראה את הים, עצר. למה? תכלית. תכלת, לשון תכלית. סוף. והיה מוסיף והולך. אומר, ולכן נקרא, יש ביאור, ראיתי ספרי המוסר. שואלים, למה אומר לאדם אם יש לו יראת שמיים? לכאורה, צריך להגיד יראת השם. כך כתוב פסוק, ראשית חוכמה יראת אדוני, שכלתו וכל נושאיהם, תלתו עומת לעד. למה אומרים יראת שמיים? אלא יראת השם, קשה להשיג את זה. אני לא יכול לתאר את השם יתברך. כי אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף. מה אני אסביר אותו? כי אדוני אלוהיך אש אוכלה הוא. אז אי אפשר להסביר אותו. אז מה אני יכול כן? זה דבר שאני רואה. אני רואה את השמיים. לכן, ידוע, רבנו ארי כותב, שהסתכלות השמיים מביאה לאדם יראת השם. ואיפה ראינו אצל נבוכדנצר? נבוכדנצר, כשהשתגע בסוף, והפך להיות כלב, והיה עם, חי, עם חיות השדה. היה מה שעבר עליו בר מינן. שבע עידנין יחלפון אלוהי, בספר דניאל, הכל מתואר שם. אז בסוף ימיו, היה שם עם חיית השדה, ואומר, ענה נבוכדנצר, עיניי לשמיה נטלית, עיניי למרום, לשמיים הרמתי, ומדעיי יטוב עליי, השכל חזר לי למוח. ופתאום, אז הבנתי, אומר רבנו ארי, תדע, זה הסוד שאם אדם רוצה להבין איזה דבר ולא יכול להבין, תסתכל לרקיע, תסתכל לשמיים. אז זה מביא לו יראת השם, מביא לו גם חוכמה. מה יראת השם? הוא רואה את השמיים, והוא שואל את עצמו, למה זה הגודל של השמיים ולא יותר רחב, וזה הולך ומתעגל? כי הקדוש ברוך הוא גער בהם, הם רצו להיות יותר. אז אם הם פחדו ממנו, אני יתוש קטן, מה אמר שם עליו השלום, לפניך רבי שלמה אבן גבירול, לפניך אני נחשב בעיניי, כתולעת קטנה באדמה. אז אני על אחת כמה וכמה שצריך לראה מהשם על ידי יראת שמיים. זה יראת שמיים, זה דוגמה לנו איך לקבל יראת השם. אז משמה נלמד את יראת שמיים. ואז עדיין הם יראים ומרתטים מהשם יתברך. זה אותו סוד. לכן זה אמר אחר כך, ברא את העולם, אחרי שברא את העולם, ברא את כל מה שהיה, בסוף ברא את האדם. למה ברא את האדם בסוף? א', שלא יתגאה האדם. אם היה נברא בתחילה, אז כאילו הכל שלו, והוא כאילו היה חס ושלום איזה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. לא. לכן ברא את האדם בסוף. אבל הגמרא אומרת טעם אחר. הגמרא אומרת, כדי שימצא שולחן ערוך ונר דולק, הכל מוכן, הכל הכין, עד שהכין את כל העולם. ברא שמיים וארץ, ואחר כך ברא אור, בהתחלה ברא אור וחושך, אחר כך שמיים וארץ, אחר כך ברא את הצמחים והדשאים, אחר כך את המאורות, הרי זה את כל הרמס האדמה, בהמות וחיות ותנינים הגדולים וכו'. הרי זה ביום שישי ברא את האדם. ברא את האדם שימצא שולחן ערוך ומוכן. מצד שני, אם יתגאה, יגידו לו, היתוש כדמך. היתושים יבראו לפנינו. אז מי זה האדם? והוא לא יודע לברוא יתוש קטן. הנה עכשיו יש קורונה שמצילנו. לא יודעים, כל המדענים בעולם, כל הגאונים בעולם, מנסים כל הזמן, 24 שעות ביממה, בלי הפסקה, למצוא פתרון, למצוא תרופה, לא מוצאים. לא מוצאים. אז זה הכל צריך רחמי שמיים. אני
בלי תפילה, להראות שאנחנו תלויים, איננו לך תלויות, עד שתכוננו ציר לאור משפטנו קדוש. אז הוא ירחם עלינו, הוא יגאל אותנו. אז זה הסוד של הבריאה. עכשיו יש עוד דבר, הרמב"ן, עליו השלום נחמני, באר לנו באורך וברוחב את הסוד של ששת ימי בראשית. מי שיוצא יעיין שם ברמב"ן, לא הכל אפשר להבין, אני מסכים, אבל לפחות יהיה לנו מושגים. רמב"ן אומר שכל ששת ימי בראשית כנגד ששת אלפים שנברא העולם. ביום הראשון ברא את האור ואת החושך. זה להורות לך, זה האלף הראשון. היה הרבה חושך, אבל היה גם אור. מי זה האור? היה האדם הראשון, שהמאיר מסוף העולם ועד סופו, שט בין האדם הראשון. אבל היה הרבה חושך, היו הרבה רשעים שנולדו אז, ודור אנוש טעו והלכו, כמו שכותב הרמב"ן, בזמן דור אנוש, אנוש זה נכד של אדם הראשון. בזמנו היו הרבה מצאצאי קין, מצאצאי כל הצאצאים שהיו, והתחילו לעבוד את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, לעשות חלילה וחס אמצעי ומתווך בינם לבין אבינו שבשמיים. כאן אדם ילמד מוסר, אז כן, ידוע מעשה היה עם חפץ חיים עליו השלום פעם אחת. בא אליו איזה יהודי שהיה כל פעם בא לשאול אותו שאלות. יום אחד אמר לו, תראה, הרב, יש לי איזה שכן, אני מסכן. והעני הזה אמר לי, אם אתה הולך לרב, תגיד לרב שיזכיר אותי ויברך אותי. פלל עליי שאני, יהיה לי חיים יותר בשפע. אמר לו, חפץ חיים, זה מה שהוא ענה לו. במקום לברך, אמר לו, תשמע, אתה יודע מה אתה מזכיר לי? אמר לו, היה אחד, מסכן, עני אחד, שפנה לעני השני, שידבר עם העני השלישי, שיעזור לו. אנחנו כולנו עניים, אני יש לי איזה אוצר, אתה יש לך איזה אוצר, לא. כולנו, אנו ליה וליה אלינו. אנחנו, במקום, תגיד לו, במקום שיבקש ממך, שתבקש ממני, תגיד לו שהוא ידבר ישר עם הקדוש ברוך הוא. יישא עיניו למרום ויתפלל אליו. לכן אנחנו צריכים להיזהר שלא יעשה האדם מתווך בינו לבין אבינו שבשמיים. מה שמובא בירושלמי על הפסוק, מי יקרא אדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. מה זה אליו? מי יקרא שם אלוהינו בכל קוראינו? אליו, אליו ולא למלאכיו, אליו ולא לצדיקיו. לא תהי צובח, לא למיכאל ולא לגבריאל. תגיד, מיכאל, בוא לעזור לי. גבריאל, בוא תעזור לי. אסור, זה כמו עבודה זרה. תגיד, הקדוש ברוך הוא, תציל אותי. אתה תשלח את מלאכיך, תשלח רופאים, תשלח עורך דין, תשלח, אני יודע, איזה סניגור, תשלח לי איזה מישהו שיעזור לי. אבל לא תגיד לבשר ודם או למלאך אפילו, או לצדיק, תעזור לי, אלא יבקש מהשם יתברך. גם כשאנחנו הולכים כברי צדיקים, מה אנחנו אומרים? יש ויכוח גדול בפוסקים. כתבנו על זה במבשרת ציון, בסייעתא דשמיא. שם, שלא ישים מגמתו אל המתים, אלא, אז למה אנחנו הולכים כברי צדיקים ומתפללים? הולכים, קבר רבי שמעון, כן, הולכים. קבר רבנו הארי, קבר רבי מאיר, קבר רבי עקיבא, ודאי. אלא אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שבזכות הצדיק שקבור פה, בזכות מעשיו הטובים שעשה כל יומיו ולמד תורה ולימד והרביץ תורה, אז תרחם עליי. אז זאת אומרת, אני צריך עוד סיוע, אבל הבקשה לא מהצדיק. אני לא אומר לא לצדיק, תעזור לי, תבקש, לא. אני מבקש מהשם יתברך בזכותו. זה הבדל גדול לחלוטין. תראה, אפילו בשיר השירים שקוראים בערב שבת. אז אחרי שיר השירים, מה אנחנו אומרים שם? בזכות פסוקה, בזכות תיבותם, בזכות אותיותם. ואני לא אומר, השיר השירים הזה יהיה מוקדש, יציל ויעשה כך וכך, חס ושלום. מה, אתה מוכר את ה...
לימוד תורה שלך, או יש כאלה שאומרים לפני הלימוד, אני מקדיש את הלימוד לרפואת. זה לא נכון. לא היו אומרים ככה. בדור שעבר כל החכמים היו נגד זה. לא הסכימו עם זה. אלא אני לומד תורה לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. ואחרי הלימוד אני מבקש מהשם יתברך. הרי האדם עולה לתורה. אז לפני שהוא עולה לתורה יש לו יוצאת של אבא. אז הוא אומר, אני עולה לתורה לעילוי נשמת אבא שלי? לא. אלא הוא אומר, ברכו את השם המבורך, מברך, קורא בתורה, אחרי הקריאה, אומר, השכבה. או אומרים, לא מי שברך. אז אחרי שקיים את התורה, יכול לבקש מהשם יתברך. יכול לבקש גם על המתים, גם על החיים. אז כך העבודה אל השם יתברך. אז נחזור. ביום הראשון היה ברא שמיים וארץ. או יותר נכון, אור וחושך. ביום השני ברא שמיים וארץ. ביום השלישי ברא את רמס האדמה. הוא אומר, זה כנגד, הרמב"ן אומר, זה כנגד האלפיים שנה הראשונים, היה עדיין, היה אור והיה חושך. באלף השני היה כבר קצת יותר. התחילה הארץ והשמיים וארץ. אז היו צדיקים שהיו יותר הראש שלהם בשמיים, והיו לא צדיקים שהיו... זה היה בזמן פרעו, בזמן עדיין היינו במצרים, היו אבותם במצרים, ואברהם אבינו כמה נלחם, זה כל זה באלף השני. באלף השלישי, זה כבר יצאנו ממצרים, בית אלפים תמח. אז יצאנו ממצרים, וקרבנו לפני הר סיני, וקיבלנו את התורה, זה היום השלישי, אז נקפל בו כתוב. כבר היה תשעים וצמחים, אז האדמה התחילה להוציא פירות, זה התורה, שהיא עץ פרי עושה פרי למינו. אחרי זה הגיע יום הרביעי, נתלו המאורות. אז מצד אחד היה מאור גדול, מצד אחד מאור קטן, היה ירח, זה היה חורבן הבית. זה באלף הרביעי. אלף החמישי, אומר הרמב"ן, מה יש שם? בהמה ורמס, חייתו ארץ, תנינים, כל מיני אשכל ואלוואן ועג'ייב זמן, כל מיני עניינים ובריאות שונות, בריאות שונות, זה הגלויות והרדיפות. אלף השישי, נברא אדם, נברא אדם, אומר זה משיח. זה באלף השישי יבוא המשיח. אנחנו כל יום מצפים ומאמינים שהנה המשיח פה, הוא מאחרי הדלת, הוא כבר מגיע. צריכים להכין את עצמנו. אומר, זה הסוד שאמר בשבת, וחומרים ויכולו השמיים והארץ, כל צבעם. ויכל אלוהים השם את מה שעשה, וישבות עם השם מה שעשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, וקדש אותו. אז ברך את השבת. השבת קיבל ברכה. אחר כך ראינו, נאמר הברכה באדם, שנאמר, ברכה שמם אדם, ויברך אותם. אלוהים. ויאמר להם, אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. אז נאמרה ברכה באדם. אחר כך נאמרה ברכה גם בדגים, ככה אומרת הגמרא. מה בדגים? תוצא הארץ, נפש חיה למינה, מה עושים את חיית הארץ? קוראים את האדמה, וירדו בדגת הים. עוף השמיים אז ברך את הדגים, לכן אוכלים דגים, האדם אוכל דגים בשבת. שלוש ברכות. שבת מבורכת, הדגים מבורכים והאדם מבורך. לכן זה אותו, על אותו סוד, ואז בזה זוכה שבעזרת השם הולך ומתקרב. עוד דבר אומר הרמב"ן, האלף החמישי נברא בו התנינים. מה זה התנינים? זה הלוויתן, הוא אומר. הלוויתן ברא אותם זכר ונקבה. נקבה שחט אותם, מלך אותם לצדיקים לעתיד לבוא. והזכר הוא עתיד לעשות איתנו שמחה גדולה כניגין גדולים בזמן שיבוא משיח צדקנו. ואז הלוויתן, הלוויתן זה יצרת לשחק בו. כולם אליך יסברון. אז אנחנו נאכל מסעודת הלוויתן, שהוא נברא ביום חמישי,
אז תהיה שמחה גדולה ושלמות. מה מסיים הפרשה שלנו? מתארת את כל מה שהיה עם עץ הדעת וכו', ואחר כך מה היה עם הבל, מה עם קין, השם מרחם עלינו וכו', בסוף מסיים ונוח מצא חן בעיני אדוני. ונוח מצא חן זה פסוק שטוב לומר אותו אדם שהולך למשל לפני שר או שופט וכדומה, יאמר אותו 12 פעמים, שזה סוד גדול. יוצא מזה פסוקים, כל מיני שמות הקודש. לכן נוח לא תהיות חן, תהפוך נוח יהיה חן. ונוח מצא חן בעיני אדוני. לכן כן נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. לנו בראשית יש נוהגים השבת הזאת לעשות שמחה גדולה, וכשאנחנו עושים את ההקפות השבת, למה? בשמחת תורה התפילה ארוכה יחסית, מעלים לתורה את כולם, אז קשה מאוד להספיק גם לעשות סעודה לפני חצות, אז היו דוחים, יש כאלה שהיו עושים את ההקפות בשבת זו, שבת בראשית. אני זוכר בירושלים ככה היה לפני 50-60 שנה, והרבה בתי כנסת, גם של אשכנזים, היו עושים בשבת זו, שבת בראשית. גם שמתחילים את התורה, אומר בסימנה טבע, אבל שלא יפסק, אז אומר בסימנה טבע לפני שמתחיל. בסימנה טבע, ואז אומר לו ברכו את השם המבורך, ברוך השם המבורך לעם בית. גם יש עוד דבר בהלכה מובה, שיש יש קהילות, שהיו נוהגים השבת לא להעלות כהן לבראשית. וכתוב בהלכה שזה מותר לעשות כן. למה? היו מוכרים את זה בדמים יקרים, מי יזכה להיות, להתחיל את התורה, להתחיל את הספר בראשית, וסימנה טובה, סימן טוב לו, כמו חתן בראשית שהיה לנו ביום שמחת תורה. אז ככה היו עושים. יש עניין גדול, בעליית בראשית, ראשית ברא אלוהים שמיים ואת הארץ. מעלתו גדולה מאוד, היא רצון שמהשבת הזאת ישפיע לכל השנה כולה, תחיל השנה וברכותיה. יהיה לנו חיים טובים, גם אנחנו נברך את החודש, חודש מרחשוון, שאז ירד גשמים, יהיו גשמים ביתם, בעזרת השם. תהיה לנו ברכה והצלחה, אושר. תודה רבה לכל המאזינים, תודה רבה לטכנאים, לכל אלה שדאגו להעביר את השידור הזה, את השיעור, לכל הציבור כולו, עסקו ואמצו, יהיה השם עמכם. ובעזרת השם, השבת הזאת נשמח. לא לשכוח לשיר את השיר, ארץ ורום בי ברי עם. ארץ ורום בי ברי עם, והבר העם, בני עם על אל המציא עם. אדון עולם צור נשיאם, שבת ביום השבת, חי חי חי, שבת ביום השבת, אל חי נקי כפיים וטהור, מאור הנאור, בלתי חומר קודם שאור, בראשית הכל ברא אור, ממש בלתי חומר קודם שאור. כשרוצים לעשות עיסה, אני צריך לקחת חמירה מהעיסה הקודמת של אתמול. אבל כאן, בבראת העולם, יש מאין. בלתי חומר קודם שאור. בראשית הכל ברא אור, ביום אחד בשבת, אחר כך האל חי נמלך בתומו, בנפשות עמו, הוא ברא אדם בצלמו, השליטו על כל עולמו, בהשישי בשבת, חי, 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 והשישי בשבת, מהם חי, מלכי השלים כל מלאכתו, ביום שבתו, ויקדש ויברך אותו, על כן ישמרו עדתו ישראל את השבת, חי, היי, היי, ישראל, את השבת, שבת שלום, ברכות לעד לכולם.